משגע, מבט שנוגע בלב שיודע. אהבה, יש לך כל מה שרציתי, תודה שזכיתי לתת לך את הנשמה. בטח, בטח, אפשר הכל, גם שירים לזוגות, גם לאהבות, גם תודה רבה ליפה בן שטרית מקריית גת שכתבה לי SMS כל כך יפה עכשיו, במבשלת נהדר, תודה יפה. ועם מי אנחנו? בוקר טוב. עם סבא של גבריאל, מבינה. וזה גבריאל? זה גבריאל הגדול. איך קוראים לך? מה חשבת על זה קטן הזה שלנו? אתה מבינה, גבריאל? אני מבינה. והיית רוצה לגור בירושלים? כן. בישראל? כן. למה? כי אני אוהבת סבתא וסבא שלי. בן כמה אתה, גבריאל? 2. 2 ומדבר יפה. ובאיזה שפות אתה מדבר עוד חוץ מעברית? איך? הם שמן, העצים הם ירוקים. העצים פה מאוד ירוקים בירושלים. העירייה אולי תיטע עוד כמה. אתה רוצה שהעירייה תיטע עוד כמה עצים? כן. איזה שירים אתה יודע של מי? אני יודע... גבריאל, אבל תסתכל אליי, כי אני רוצה לראות אותך. איזה שיר של עידן? איזה עידן? בוא, גבריאל, זה לא יפה, תהיה לידי. עכשיו אתה שר לי, תקשיב, סתכל אליי טוב טוב. אתה שר לי שיר של עידן רייכל, בסדר? 3, 4, ו... נו, תחזיק. נו, תחזיק, שיר שסבא הראה לך. הוא הולך לסבתא. אני רואה שלסבתא יש דובונים בשבילו, תחזיקי אותו. קדימה. גבריאל, אתה שר לי שיר? בידיים הגלום תדעי, הרוח והשמש על פניו. עוד לא שט על תידה. זה של נעמי שמר. בוא נתחיל מההתחלה. באלה הידיים עוד לא בניתי כפר, עוד לא מצאתי באמצע המדבר, עוד לא ציירתי פרח, עוד לא קיבלתי סבא של גבריאל. יודע לרקוד את זה. איזה חמוד. ואם לא עכשיו. רגע, הסבתא של גבריאל, בוקר טוב. את ירושלמית? אני מושבניקית כמוך. אגב, יש פה תיק חשוד. של מי התיק הזה? מלי מנתניה. נו, מלי, גם ככה תישארת איתי פה עד 2. אז תגידי, מתי, כל כמה זמן גבריאל בא לבקר? הוא בא פעם בכמה חודשים, אבל אני נוסעת אליו כל חודשיים לווינה. שמעת מה הוא אמר? זה לא ריגש אותך שהוא מעדיף לגור בירושלים? בטח שזה כל הזמן הוא... את מי אתה הכי אוהב בעולם, גבריאל? את מי אתה הכי הרבה אוהב? כנראה יש התלבטות גדולה. מי בוחר לנו שיר, חברים? סבא? אני רוצה את שלומי שבת, אבא. בצדק. מוקדש למי? לגבריאל כמובן, הנכד הראשון שלי, ולאבא שלי הרבה בריאות. שאבא שלך יהיה בריא ותרגישו טוב ורק שמחות. גבריאל, תגיד שלום למצלמה. גבריאל, שלום, תגיד שלום. תעשה שלום. שלום למצלמה. שלום למצלמה. גבריאל, תבוא אלינו הרבה ותגיד להורים. בוא תעשה לנו. עוד לא אהבתי די הרוח והשמש, עוד לא אהבתי די, ואם לא אבא של שלומי שבת מוקדש לסבא ואבא של גבריאל, הנכד המקסים הזה שרוצה לגור בירושלים, אבל גר בווינה, לא נורא. אבא, חבר אמר לי לכתוב שיר עליך, על כל מה שראיתי בפניך, על השלווה ללא מילים, על ניחוחות והצלילים, הכל היה כל כך יפה בעיניך. אבא, זוכר את השבילים לבית הספר,
כל המנגינות מתוך החדר, שהקשבת איך אני שם עם המבט הבאור